ואנחנו מסתכלים על הזוג היפה הצעיר והנחמד שעומד כאן מתחת לחופה ביחד עם השכינה ששורה על כל איש ואיש שהם מקימים בית בישראל. וזה הזמן בעצם לזכר אי שם לפני כ-7 שנים ביחידה מובחרת וסודית שאנחנו לא יכולים לדבר עליה. דור ראה את אילנה ואמר לה, אילנה סחנובסקי, אמרתי זה טוב, נכון? מצוין. סופי תיבות, אי ויוד, אני רואה אותך ועדיין יודע ששנינו ואנחנו נברך יא מעתה ועד עולם הללויה, הברכה הכי טובה שיכולה להיות לי בחיים זה שאת עומדת לידי ולצידי ואיתך האילן, אילנה, זה האילן שיש לו את השורשים העמוקים עם ההורים היקרים שעומדים לצדנו. בעזרת השם, האילן יצמח, ילבלב, יצמיח פרות בעזרת השם. ראתה אילנה את דור ואמרה לו, דור היקר, שנינו ביחד עכשיו מקימים בית ומקימים דור חדש, לא סתם דור, אלא דור בר טוב, הדבר הכי טוב שיכול להיות. אז בעזרת השם הברכה של כולנו להם, שלהם חיים מאושרים ושמחים, עם הרבה אהבה ושלום, אמן! ואיך אילנה אומרת לדור? בנק פועלים אומרים, איתך בכל החלטה, אז אנחנו שמה בשבילך. הברכה של כולנו שבעזרת השם אליהם אהבה ושלום, אמן! כן, נתחיל את הגס החופה בגוד הקדושית, קהל יקר, אתם תענו המלאכה, ברכות, אילנה ודור, אתם שומעים היטב את הברכות, בוא נממן בסיומה. סברי מרנה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על האריות, ואסר לנו את הרוסות. והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושים, ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושים. דור, שתי מיד מן היין, תחילת הערב לא תפחד, מצוין. אמא של אילנה, תיתן לאילנה לשתות בזהירות. דור, זו את הבת, נכון? זו את הבת, אין פה מספק, זו את הבת. משה, את הבת שווה מודע? שווה, שווה המון לאישה ששווה להשקיע את כל החיים. שמעת דור? בקשה, ככה אני רוצה שאת הבת יד מין שלך. אילנה, את בשביל יד מין? מה אתה ממהר?